אנחנו רוצים להגיד שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'. שלום לך, גברתי. שלום, דודו. שלום, שלום. ובכן, תחילה באמת לדברים שאומרת דנה, ואנחנו שומעים בימים האחרונים יותר ויותר, ובעוצמה רבה יותר ויותר, מנציגי תושבי הדרום, וגם מהם בקולותיהם שלהם. האם הממשלה הפקירה את הדרום? הפקירה זה אמירה קצת קשה מדי, כיוון שכוחות צה"ל והמבצע הזה היה במידה רבה כדי לגונן על תושבי הדרום ועל כל תושבי מדינת ישראל. אבל אין ספק שבמהלך המערכה הזאת יכול להיות שדווקא בגלל שתושבי העוטף ובעיקר טבעת הקיבוצים שמקיפה את הרצועה נחשבים אוכלוסייה חזקה מבחינה חברתית וכלכלית, יכול להיות שמישהו חשב שהם כבר יסתדרו לבד. וזה לא עובד ככה. למדינה יש אחריות, כשם שיש לה אחריות על ביטחון חייהם של אזרחיה, יש לה אחריות גם למשל על הדבר הפרוזאי הזה של מימון השהות שלהם בצורה מסודרת מחוץ לאזור הסכנה, בוודאי למשפחות הצעירות ולילדיהן. לא מדובר כאן בבריחה, לא מדובר בפינוק, מדובר כאן על הצלת נפשות שהיא לגיטימית לחלוטין והיא חלק מהמערכה. וגם יש את התחושה מאוד חמצמצה וקשה שביום שאחרי, ביום שאחרי, בוא נקווה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, היישובים האלה ישכחו שוב מאחור ולא יעשה מה שחייב לעשות, וזה להשקיע בהם השקעה עצומה בשביל החוסן הכלכלי והחברתי שלהם. כן, אולי באמת, כפי שרמז גם קודם, הם לא משתייכים לאחד הסקטורים, מה שנקרא, של החברה הישראלית, שהם בעצם סקטורים שמקבלים אולי מעל ומעבר למה שמגיע להם מול תושבי הדרום? תראה, דווקא סביב האזורים שנפגעו יותר מכל זה אזורים לא הומוגנים. יש לנו שם קיבוצים ויש עיירות פיתוח וערים כמו אשקלון, ולכן כאן סכנה נמהלה בסכנה ולא היו סקטורים מאובחנים שספגו. אבל אין ספק שהנה החדשות שאנחנו שומעים אתמול זה שהמימון של צוק איתן יעשה דרך קיצוצים בתקציב, שזה דבר שהוא בלתי נתפס. מה זה קיצוץ בתקציב? קיצוץ בתקציב זה קיצוץ ברווחה, בבריאות, בחינוך, בתשתיות, בשיקון, בדיוק לאותם אזורים, כך שיש כאן משהו בלתי הגיוני לחלוטין, והוא הרבה מעבר למערכה הצבאית ולתוצאותיה שאני אשמח לדבר עליה. זו בדיוק העניין, כן, שאני רוצים לשאול אותך לגבי הצד הפוליטי. עכשיו באמת נעבור לפוליטי, הצד הפוליטי הכלכלי, באמת יום אחרי המלחמה, או ממש בבוקר, אפילו בתוכנית ש... פעם את הייתה המנחה שלה, כן, ישר עברו, קפצו קפיצה נחשונית כמעט ממה שהיה אתמול, האש, להיערכות הפוליטית החדשה. אפילו כחלון והסיכויים שלו היה חלק מהדיבור הזה, וזה אומר היום הכלכלה והתקציב הם בראש סדר החשיבות והעדיפות? אני מאוד מקווה שהכלכלה והתקציב יהיו בראש סדר העדיפות והחשיבות, כי אנחנו יוצאים למלחמות כדי להגן על המדינה ומבקשים לעשות שלום בשביל המדינה, אבל קודם כל צריך שתהיה מדינה. ומדינה משמעותה, מדינה ברוח החזון הציוני, סולידרית, שוויונית, עם אחריות של המדינה לאזרחיה, עם שירותי רווחה, בריאות, חינוך וביטחון פנים ראויים למדינה מערבית. ולצערנו הרב מאוד, בכל הטבלאות של ה-OECD, שזה המדינות המפותחות המערביות ברובן, מבחינת השתתפות הממשלה בהוצאה האזרחית, אנחנו נמצאים במקום השני לפני הסוף. זה, זה נתון שהוא מחריד, ובנתוני האי שוויון אנחנו במקומות הראשונים. זה לא דבר שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. כן, אבל כל זה, אבל מצטרף עכשיו באמת, באמת, מה שנקרא, תפוח אדמה לוהט חדש, והוא מחיר המבצע הזה. כלומר, השאלה היא איך, מה תעשה הממשלה, מה את מציעה לממשלה? בוא נתחיל במה לא. מה שהוחלט אתמול, לא. כן. לקצץ בתקציבי הממשלה, לא. למה? כי זה הדבר הכי פחדני שיש. אתה לא מתעמת, כשאתה מקצץ בתקציבים, אתה לא מתעמת עם שום קבוצות כוח.
אתה עושה קיצוץ פלט. קיצוץ פלט זה קיצוץ רוחבי, טיפש, לא מאבחן, שפשוט חותך בגרזן מכל המשרדים, חוץ כמובן מתקציב הביטחון, בלי הבחנה. אף אחד לא בודק מה צריך, מה לא צריך, והמשמעות שלו היא פגיעה מאוד קשה בשירותים החברתיים. מה הדבר הזה אומר? שמישהו ממעמד הביניים, והוא חורק שיניים, ומתקיים בקושי, ועובד כמו חמור, יצטרך להוציא מהכיס שלו מה שהמדינה נתנה עד עכשיו, בריאות, חינוך וכן הלאה. ומי שאין לו, פשוט לא יקבל את השירותים האלה. מה כן? למשל, לוותר על התוכנית המטופשת והאווילית הזאת של מע"מ אפס, ששר האוצר דבק בה, למרות שאני לא חושבת שיש אדם אחד, איש מקצוע אחד, אדם פוליטי אחד, מישהו כנדלן שחושב שהתוכנית הזאת תועיל, והעלות שלה היא במינימום 2.5 מיליארד שקלים לשנה. אז אני חושבת שלא ייגרע דבר מכבודו של יאיר לפיד, אם הוא יגיד, חשבתי, טעיתי, זה היה לפני המלחמה. אוקיי, אז גם זה לא, אבל מה כן? לא, אני אומרת, לוותר זה לא, כן, לא, כלומר, אבל מה מבחינת זה כן, דודו, זה כן. כן לוותר, אוקיי. זה כן, כי זה נותן 2.5 מיליארד שקלים. ברור. זה בדיוק נקודה, מקום שאפשר לקחת ממנו כסף. לבטל חלק מהפטורים המטורפים שמקבלות החברות החזקות ביותר ובעלי ההון החזקים ביותר, שמגיעים לכדי 7 מיליארד שקלים לשנה, שרוב המכריע של הצופים בנו עכשיו לא מקבל את ההטבות האלה. הרוב המכריע של הצופים בנו עכשיו משלם את מלוא מס ההכנסה אם הם יחידים, ואת מלוא מס החברות אם הם עסקים קטנים ובינוניים, אבל אם הם תאגידי ענק, אז יש להם פטורים מכאן ועד להודעה חדשה, והם משלמים 3% מס הכנסה, 0.3, דברים דמיוניים שלא קיימים בשום מקום בעולם. יש לך שם 7 מיליארד שקלים שלא צריך את כולם, אני לא אומרת לבטל את כל הטבות המס, אבל לפחות חלק מהן, ועוד היד נטויה. אבל שני הדברים האלה שהזכרתי, אחד זה עניין של גאווה פוליטית, והשני זה עניין של התעמתות עם קבוצות כוח, ותמיד קל יותר לפגוע בחלשים. שלי חיימוביץ', תודה לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה רבה. זה כמובן רק מתחיל.